אהלן. לפני כמה חודשים הגעתי לאימון בחדר הכושר שלי בתל אביב. כהרגלי ניסיתי לדחות ככל האפשר את תחילת האימון המעייף, ולכן נעמדתי ושוחחתי עם אחד מהמתאמנים שבעבר שירתתי בצבא. פתאום, תוך כדי שאנחנו מדברים, רעש גדול מאוד נשמע בחדר, וכולם הסתובבו הצידה לראות מה קרה. ואז ראינו שבקצה המזרחי של האולם עומד מה שבעגה המקצועית מכונה ז'לוב. פניו אדומות ומכווצות בעצבים, בין רגליו משקולת שבורה שזה עתה הטיח ברצפה בזעם. ופתאום מאמן הכושר שרץ החוצה מהחדר כדי לבדוק מה קרה, הוא קלט את זה והסתכל עליי ועל החבר שעמד איתי, וסינן כבדרך אגב, טוב, עזבו אותו, זה עצבנים מסטרואידים. מאותו רגע התחלתי לחקור את הנושא. התחלתי להביט בעין בוחנת בחברה המתאמנים, ושאלתי הרבה מאוד שאלות. העברתי את המידע למערכת והתחלנו לעבוד, יחד עם התחקירן גיא ברילנט, ניסינו למפות את כל חדרי הכושר שנגועים בסטרואידים בישראל. התחלנו בחדרי הכושר ועברנו לחנויות הבריאות, כמו שהן מכונות, ובאמת גילינו פריסה מאוד רחבה של אנשים שבאופן בלתי חוקי מוכרים סטרואידים אנבוליים. בסופו של דבר, כאשר עברנו למה שקוראים בצבא שלב הפעל והתחלנו לבצע מצלמות נסתרות, גילינו שהמיפוי הזה היה מיותר, כי בפועל כמעט כל חדר כושר אקראי שניגשנו לבדוק הציע לנו סטרואידים ומהר. אני מציע שנראה קטע קטן מתוך הכתבה שהכנתי. זאת הייתה כתבה ארוכה, אז עשיתי עמכם חסד וקיצרתי אותה לכמה דקות. נראה, ואז נחזור לדבר על זה. הייתי שמח ככה להתייעץ איתך בתחום כושר. מה אתה מחפש? מאמן כושר? אני בוחר מוצרים, אחי. אני מדבר על זה. אוקיי. אם אתה רוצה לגדול ולראות תוצאות, יש לי דברים שהם פצצה. איך הולך? מעולה, מה המצב? אתה רוצה לגדול. לאט לאט. בסדר, עכשיו אנחנו ניתן לך דברים טובים, אתה תתחיל לגדול. בוא נביא לך, אתה רצית את יאנה, בוא. רואה איך אני מאמיס אותם. במושב האחורי של האיש הזה, שהיה בעבר מר ישראל, מצוי בית מרקחת שלם של חומרים כימיים. אחרי שיחת טלפון אחת הוא הגיע, עד הבית, מצויד בסטרואידים, הורמוני גדילה ותרופות סינתטיות, שמי שאמור לתת אותם הוא אדם עם חלוק לבן ולא מישהו עם גופיית ספור. חומרים שיהפכו את מי שיטול אותם למהיר יותר, חזק יותר, גדול יותר. זה 200 אלף סוגים של חומרים, אתה מבין? יש לי מנקים, יש לי ביפות לגדילה, יש לי חומרים להזרקה. הנה זה, זה הורמון גדילה. MK-677, אתה קורא על זה, זה מפחיד. זה טוב עם דיאנה בול. תשמע, אתה פשוט אוכל כמו מכונה, אני עליתי איתו 13 קילו. ביקשנו מחבר המערכת גיא ברילנט לנסות ולרכוש סטרואידים בחדר כושר. הוא ניגש באקראי לאחד בקריית מלאכי. כשנכנס, פנה לאחד מהעובדים במקום, תוך שניות, האיש הציע לו לרכוש סטרואידים. תגיד, אתה מאמן פה? עושים אני מישים? לא? תוספים. תוספים? מה אתה ממליץ? אתה רוצה לגדול כאילו? תגיד בו, קריאטין. אם אתה רוצה חומרים, סטרואידים, נגעת פעם? אף פעם לא. מה אתה ממליץ? גיא נכנס למשרדו של יועץ התוספים. הוא לא הספיק להגיד ארנולד שוורצנגר, והיועץ, שסיפר בהתלהבות שבעברו היה אמר יוניברס, שלף כמות גדולה של חומרים שאמורים להימצא רק בבית המרקחת. אז מה אתה הכי ממליץ לי? אין לך בעיה עם זריקות? אפשר. זה עובד יותר טוב מאשר בכדור. זה נספג בגוף. זה יותר זול יצא לי? לא. זה אנדרוקסון, זה טסטוסטרון בכדורים כמו זה. הבאתי את שתיים בשביל שתבחר, אבל זה הרבה יותר יעיל. כמה זה יעלה לי? 250 ל-100. זה יספיק לך לחודש. תצטרך 3 סטים כאלה. זה משהו כמו 10 שבועות, 12 שבועות סייקל. והתוצאות הן בשמיים. אתה יכול לעלות גם 10-12 קילו במסך שבועות. מאוד קשה לראות את התמונות כאלה, שתרופות כאלה
דרמטיות, תרופות כאלה משמעותיות ובעלות השלכות מאוד גדולות, ניתנות כלאחר יד. אפשר להתייעץ? בטח, אני בא אליך. שמע, בא לי לגדול במסה. ייעוצים, תבוא לייעוצים תזונה, כי אתה בעיה של תזונה. אחר כך תבוא חודש, חודשיים, תרצה סייקל או משהו, בסדר סייקל. סייקל, או מחזור בעברית, הוא מונח שגור אצל משתמשי הסטרואידים. משמעו, פרק זמן מוגדר, שנוטלים בסטרואידים באופן אינטנסיבי. אחרי הסייקל, צריך ליטול תרופות נוספות כדי לשכך את תופעות הלוואי של סיום הסייקל. יש לי גם סריקות, עניינים, לא בעיה, אני אנמל אותך, אני אעשה לך הכל, אבל דבר ראשון, תבין מה אתה עושה. יש לי זוג יותר טוב, זה 50 שקל יותר, אבל הרווחת, כאילו, בעליי, בסדר? כאילו אמיתי, אותנטי. אתה מברך אותי, אחי, אתה תחזור כאן, כאילו שזה סמים. תוך כמה דקות הוא קונה סטרואיד מסוג אנבר בסכום של 600 שקלים. ההבטחה שהכל יהיה בסדר הייתה בחינם. לא היה לי איזה תופעות לוואי, לא היה לי. שום דבר, אין איזה תופעות לוואי בדבר הזה, אחי. אין, זה הדבר הכי טוב שיש. זה שגוי להגיד שאין תופעות לוואי, כי יש לנו תופעות לוואי מרובות. יש לנו תופעות לוואי של כלי דם, של הגדלת שריר הלב, הפרעות בכבד, של תפקודי הקרישה, של דימומים עד סרטן הכבד, הפרעות בכליות, הפרעות בפוריות, ירידה בספירת הזרע, הקטנת האשכים. בניגוד להבטחות, דוקטור שחר ידע למנוע כמה תופעות לוואי שכן מתרחשות. אנחנו יודעים שיש יותר סרטן הרמונית, אנחנו יודעים שיש המון המון אקנה, המון המון פצעים קשים מאוד בריפוי. עד עכשיו רכשנו בסכום של אלפי שקלים סטרואידים מסוג דיאנבול, אנבר וטסטוסטרון. אהלן אפי, אהלן רוני. ארזנו אותם יפה יפה במעטפה, והבאנו אותם למעבדה מיוחדת של משרד הבריאות, שם יבדקו מה בדיוק הם מכילים. תוך מספר ימים אנחנו נבדוק את זה וניתן לך תשובה. כל העניינים של הפאמפינג, כל הפרידים, כל הנחשים האלה שאנחנו מדברים עליהם. מגיל 16 עמרי אזולאי מתאמן בחדר הכושר. לפני 9 שנים, המאמן שלו הציע לו ליטול סטרואידים כדי להתחזק ולגדול. עמרי שעה לעצתו, ואהב את הדמות הגדולה שניבטה אליו מהמראה. אפשר להגיע לגדלים כאלה בלי לקחת סטרואידים? אני מאמין שמי שיגיד כן הוא די שקרן בתחום הזה. עמרי הלך והתרחב, כמו גם השימוש שלו בסטרואידים, עד שחש שהוא אינו מסוגל להפסיק. אם היית עושה זריקה אחת בשבוע, זה לא מספיק. נעלה לשתי זריקות, נעלה לשלוש זריקות, נשלב עוד חומר, איפשהו נהיה פה מרדף פסיכולוגי אחרי זה. מי יעשה לי את הזריקה? מאיפה אני אשיג את המזריקה הבאה? באמת, כמו נקומה לכל דבר. יש תוצאות, ברוך הבא. יש לי פה את התוצאות מעבדה שמראות, יש פה 3 חומרים פעילים שונים. מה זה אומר? שהם מתנפחים יותר, לא? זה אומר קודם כל שהם מתנפחים יותר, וזה אומר שגם לקיחה של 3 בבת אחת, זה מעלה את הסכנות לתופעות לוואי. המוצר שרכשתם טסטוסטרון, בדקנו אותו במעבדה. הסוג של המלח שהשתמשו בפנים זה סוג מלח שונה, בעל משך זמן שונה. כלומר, זה טסטוסטרון מחוזק. זה טסטוסטרון מחוזק. עבר על גבי האריזה כתוב שהמוצר יוצר בגרמניה, במקום שנקרא אינגולדהיים. אנחנו יצרנו קשר עם משרד הבריאות הגרמני, שיש לנו אותם שיתוף פעולה, שענו אותם לגבי המוצר, ואמרו לנו קודם כל, אין מקום בגרמניה שנקרא אינגולדהיים. המקום הזה לא קיים. יתרה מכך, הם אמרו לנו שאין חברת תרופות שנקרא מדיטק. כלומר, יש כאן המצאה. מרבית הסטרואידים בשוק השחור מגיעים מהמזרח, מוברחים לישראל בדואר אוויר, ללא פיקוח, באמצעות אתרי אינטרנט. וזאת בדיוק הבעיה. כל המאמנים שפגשנו, המומחים לכאורה, מפגינים ידע עצום במינוני סטרואידים, בתזונה, ובאופן שבו צריך לשלב את השניים. זה כל יום 3-4 כדורים. זה אחד ביום. ולא היה לי תופעות לוואי או... לא. אני אתן לך מינון מינימלי. מה שאמרתי לך זה מינימלי. אני מפרק בקבוק הזה בשבוע. הם מדברים בביטחון מוחלט, למרות שאין להם שום דרך לדעת מה מסתתר בתכשיר שהם מוכרים באופן בלתי חוקי. טוב, אז זה היה קטע מקוצר מהכתבה, הראינו הרבה יותר סוחרים והרבה יותר אינטראקציות, זה נמצא באתר האינטרנט של חדשות 2, למי שממש סקרן לראות את היתר. וכשאנחנו מסתכלים על כל מוכרי הסטרואידים שחלקם הופיעו בכתבה שכרגע ראיתם, אפשר להפיין אותם בדבר אחד, לכולם היה ידע עצום בסטרואידים, הם הכירו את המינונים, ידעו איך להזריק, איך לבנות סייקל מיטבי, הם היו שופעי ידע ולא היססו לחלוק אותו. למעשה הם אפילו התייערו בידע שיש להם. ככל שאני יודע יותר, ככה אני נתפס כסוחר חזק יותר.
והתפיסה שלהם, אם אנחנו, אני רצפיתי, בסופו של דבר שרואים כתבה טלוויזיה, מקבלים בסוף את הזיקוק של החומר המעניין ביותר, אבל צפיתי בשעות של חומר גלם, של שיחות עם סוחרת סטרואידים, שיחות שקיים גיא התחקירן. ואם אני מנסה להבין מה התפיסה שעומדת מאחורי קו הפעולה שלהם, אז זה איזושהי הנחה ששימוש נכון במוצר כזה לא יגרום לשום בעיה. אבל העניין הוא, וזה מה שהראינו בכתבה, שהם לא באמת יודעים מה המוצר שהם קונים ומה התופעות הלוואי שלו. וזה גורם, וזה עוד משהו שעולה בתחקיר, זה גורם לאשפוזים רבים בבתי החולים. עכשיו, למרבה המזל, במרבית המקרים זה לא נגבר במוות, מהסיבה הפשוטה שמי שמתאשפז בבית החולים יודע להגיד לרופאים במה הוא משתמש, ואז גם יודעים להילחם בזה. גם אלה שמגיעים מאולפים, אז בדרך כלל המשפחות שלהם יודעות שהם משתמשים בסטרואידים. וזו עוד נקודה מעניינת. בניגוד לקוקאין או LSD נניח, או כל סם אחר, שיש סביבו איזשהו מעטה של בושה, כאן השימוש בסטרואידים לא מביך, והוא ידוע לא רק למשתמשים, אלא גם למשפחות שלהם. כלומר, זה חלק מהחיים שבן המשפחה מנהל. וזה בעיקר מעיד על הדימוי של הסטרואידים כחומר שהוא אינו סם מסוכן. בכתבה שהרגע ראיתם הופיע עמרי אזולאי, בדי בילדר מהדרום, שסיפר על החוויות שלו עם הסטרואידים. זה היה אדם אחד שנכנס לכתבה, כי הוא באומץ הסכים להתיישב מול המצלמה ולענות לשאלות. אבל במסגרת התחקיר הגעתי לעשרות כאלה. אנשים שנפגעו מסטרואידים, ופשוט לא הסכימו להתראיין. רצו לשים את האירוע הזה מאחוריהם. עניין אחד תפס אותי בשיחות עם האנשים הללו, עם סוחרי הסטרואידים. אני לא פסיכולוג ואני גם לא רופא, אבל היה אלמנט נפשי מאוד בולט בכל אחת מהשיחות איתה. רובם ככולם סיפרו על הסטרואידים ככלי תמיכה בעולם שלם של עיסוק בגוף. ספירת קלוריות קפדנית ונוקדנית, שכוללת למשל הבאת אוכל למסעדות, כי הם, התפריט שלהם לא חורגים. נסיעה עם קופסאות טונה לנסיעות לחול או לבתי מלון באילת. הצמתות אובססיבית לתפריט, ביצוע מספרים מטורפים של אימוני כושר, לטעמי גבוהים מדי, אבל אמרתי, אני מתעייף מאימונים כאלה. בעיקר התעסקות אובססיבית עם איך שהגוף נראה, כמה הוא שוקל, איזה שריר גדל ואיזה שריר הופך להיות קטן יותר. עמידה ממושכת מול המראה לביקורת עצמית במסרקות ברזל, זה משהו שהם עוברים כל יום, כל היום. החבר'ה האלה שמתחילים רזים, מתחילים לקחת את התכשירים והופכים לגדולים יותר, ונהנים מגדילת הגוף ומהצורה החדשה שהם מקבלים. זה בהתחלה. אחר כך, הם נהיים אובססיביים לגבי העניין הזה, לגבי עניין הגוף. כלומר, מבחינת המשתמשים, הסטרואיד הוא כלי תמך לשימור שלי נראה כמו הפרעת אכילה. התעסקות בלתי פוסקת באיך שהגוף נראה, ואיך שאני רואה את הגוף שלי ואיך אני מרגיש איתו. המשמעות היא, ככלל, זה שאין מודעות לסכנה, או ששמים את המחשבה על הסכנה בצד. חדרי הכושר לא מזהירים מפני סטרואידים, הם לא מדריכים אליהם, ובפועל הם גם לא אוסרים על ההכנסה שלהם למתחם. בתחקיר, מה שראינו הרגע, לחלק מחדרי הכושר יש ממש עובדים, שעובדים בחדר הכושר, שמוכרים אותם. באחד מהמקרים, הייתה לנו אינדיקציה ספציפית לגבי מדריך אחד שמוכר סטרואידים בחדר כושר בדרום הארץ. אגב, כהערת צד, התופעה הזאת, ממה ש... אנחנו הבנו בתחקיר העיתונאי, בפריפריה ובמגזר הערבי רואים את זה בהיקפים הרבה יותר רחבים מבאזורי המרכז. אבל על כל פנים, הייתה לנו איזושהי אינדיקציה ספציפית לגבי חדר כושר באשדוד או באשקלון, אם אינני טועה, שיש שם מדריך שהוא אחראי בחדר הכושר, והוא ממש מנהל שם תעשייה שלמה של מכירת סטרואידים. אבל תמיד בתחקירים כאלה, מרפי כנראה לוקח סטרואידים ועובד חזק יותר עם החוקים שלו, וכמובן שהגענו והוא לא היה. ומאחר שלא רצינו לבזבז יום צילום, ביקשתי מגיע התחקירה לגשת לאיזשהו חדר כושר אקראי ושאנסה לראות מה קורה שם. ועשינו גוגל והוא הגיע לאיזשהו חדר כושר בקריית מלאכי,
ממש תוך 3 דקות מהרגע שהוא נכנס, וזה משהו שהראינו בתחקיר, פשוט הציעו לו חומרים אסורים לקנייה. כלומר, זה גם חלק מאיזשהו שירות שחדרי הכושר מציעים למתאמנים הכבדים יותר. זאת לא אחריות של חדרי הכושר בלבד, וזאת תהיה קטנת ראש משוועת להאשים רק אותם. מה שיוצר מודעות בין היתר זאת אכיפה. ככתב משטרה אני נתקל לא אחת בהודעות לקוניות של דובר מרחבי כזה או אחר, שמדבר על תפיסה גדולה של סטרואידים. בסופו של דבר, בבחינה ארוכה יותר של הדברים, זה נגמר בלא כלום. בניגוד לרבות ממדינות המערב, בישראל החזקת סטרואידים נחשבת להחזקת חומרים אסורים. אני חושב שדיברתם על זה ולכן אני לא אלאה, אבל בהחלט יש משמעות לאופן שבו המשטרה תופסת את הדבר הזה, או החוק תופס את הדבר הזה, בשביל ליצור תודעה של איך הדבר הזה אמור להתקבל. גם האכיפה עצמה היא בעייתית. אנשי משרד הבריאות אוספים מידע מודיעיני, חוקרים, רוכשים את החומר או מחרימים אותו, ולאחר מכן הם צריכים ללכת למשטרה כאחד האדם ולהגיש תלונה, וזה בעצם נבלע בין שלל של חקירות סמים אחרות, וכמובן גם חקירות של תאונות דרכים וחקירות שחיתות. כלומר, זה נהיה, על אף החשיבות הגדולה שיש לזה, ודאי בעולם הספורט, זה נהיה עוד פסיק קטן מבין שלל הדברים שהמשטרה צריכה לטפל בהם, ובסופו של דבר זה מתמסמס. לטעמי צריך לאפשר למשרד הבריאות לקבל סמכויות אכיפה של העניין הזה. רשות המיסים מבצעת גם היא חקירות פליליות, והיא לא חלק מהמשטרה, והיא מביאה להערכת מעצר פלילית ומגישה כתבי אישום פליליים. אין סיבה שמשרד הבריאות או גוף שיוקם בתוכו לא יהיה זרוע אכיפה שישים את הדבר הזה כיעד מרכזי. צריך לומר, יש כאן איזשהו אבסורד. כל זה לא קורה, כי בישראל בינתיים לא המון אנשים מתים מזה. וגם אין ספורטאים מפורסמים שהשתתפותם בתחרות בינלאומית נמנעה, או אם יש זה במספרים קטנים. כלומר, יש כאן הזדמנות לגדוע את התופעה בשעה שהיא עדיין קטנה. אבל כמו שדברים עובדים בדרך כלל, צריך שתופעה תהיה גדולה ותתרחב ותקבל חשיפה תקשורתית, שתהיה מלחמה עמוקה וארוכת טווח בה. זה מתחיל בחשיבה ועם חשיבה, עם אכיפה וביצירת הודעה שצריכה להתחיל כבר מגילאים קטנים, כדי שנוכל ליצור לא רק סביבת ספורט נקייה יותר, אלא בריאות פיזית ובריאות נפשית בקרב המתאמנים. תודה.